אני בכלל מרגיש שהאוצר לא הגיע לאירוע. האוצר לא הגיע לכאן, אני לא יודע אם הוא הגיע למלחמה. אני מקווה שהקללה השנייה של הקורבנות האזרחיות לא תהיה תפקוד משרד האוצר במלחמה. אני אומר את זה חד משמעית. אני מקווה שזאת לא תהיה הקללה השנייה של אזרחי מדינת ישראל. כדאי מאוד שהאוצר יתעשת על עצמו. כדאי מאוד שייתן תשובות ומהר. ראינו כשהם יודעים להזיז כסף למה שחשוב להם, זה קורה מהר. מה שחשוב לאזרחים פה זה שידאגו להם. זה שהאוצר לא נמצא פה זה ביזיון וביזיון הכנסת. אנחנו לא נוותר על הדבר הזה. סליחה אדוני, יש כאן נציג של רשות המיסים, נהיה קרן הפיצויים. אתה רשות המיסים. אני שאלתי, קודם באת באיחור, מתחיל עם זה. ואני שאלתי איפה נציג רשות המיסים, לא היה פה אף אחד. ואחרי זה שאלתי איפה האוצר, אתה מייצג את האוצר? לא. אז אתה לא מייצג את האוצר. אל תיקח על עצמך את מה שאתה לא צריך. יש פה ביזיון הכנסת, אנחנו לא נוותר על הדבר הזה. זה בושה וחרפה למדינת ישראל שמשרד האוצר לא הגיע למלחמה. אני מקווה שזה לא הקללה השנייה על אזרחי ישראל במשבר שהם נמצאים בו. והוא צריך ללמוד ממשרדי ממשלה אחרים.